תשאל אותי מה זכור לי מהמפגשים בינינו. תשאל אותי למה אני מתגעגעת. למה אישה מתחתנת? כי היא מחפשת שקט ויציבות. למה אישה מתחתנת? כי היא אוהבת. מפתה, ממהר, משקר, מכחיש, מסתיר, מתרסק. פעם את היית פוחדת הרבה יותר. דואגת עכשיו לגבר. עזבת הכל כדי להיות איתו. שמעת, הדה? הוא תוהה אם יש תכלית לכל זה. הוא חושב אם כדאי לשים לזה סוף. Tu sais quoi? Raconterai la mort. Tu te prends pour qui? Toi aussi, tu détestes la vie.